צליל חליל הפן. והאמת, ישובה עליי כצפרדע גדולה, מלאה בריר, שולטת בי ביד רמה. ואני, תנועה תחת שרביטה הרם, מלחשת מילות כניעה, נשבעת לאמונים, מבוהלת, מוותרת. מביטים אליי שקריי הקטנים, כל אחד והצבע שלו, כל אחד והברק שבעיניו. מסבה את תשומת ליבה של האמת הצרופה, לדבי העומס אותה, לכתפיי, לגרוני, לצווארי. ובינתיים מאפשרת לכל השקרים לטפס חזרה, לתוכי, פנימה, ולהאחז בי. כבר אני מרגישה רגועה ושמחה ומנצחת. רגע לפני הבוקר, אנשים מוותרים. הנשים מוותרות ומאפשרות לרוב להתגנב למיטתן. השוטרים מוותרים לגנבים, הלילה מוותר ליום, החוף מוותר לים. אני מוותרת לאתמול, מוותרת לרגע הבא, מוותרת לעצמי, מוותרת לך. במקום שאין כניסה למחשבות סגורות, במקום שהשכבות נמסות, במקום שכל נגיעה מכאיבה. מתחת נחבאת שלווה ותבונת הלב הדופק. שם אני רוצה לחבק. אוקיי, זה האחרון. בשעות עדינות של בוקר, כשהיום עוד לא מעז, טיפות הגשם הדקות משברות קרני שמש אליי, שאעיד ואתגשם. תודה רבה.